כולם אוהבים F-18, מטוס קרב מאוד מיוחד שמסוגל למזג עולמות שלמים של לוחמה אווירית. איך הוא עושה את זה ומאין הגיע? שלום, כאן הקברניט. סיפורנו מתחיל בסוף ה-60s כשברית המועצות השיקה את המיג 25, מטוס הקרב הכי חזק ומהיר בעולם, והאמריקאים נבהלו ובתגובה קידמו סופר מטוסים משלהם. חיל האוויר קיבל את ה-F-15 של חברת מקדונלד דאגלס וחיל הים את ה-F-14 של גראמן. הם היו מאוד חזקים, מסובכים, יקרים, פי 10 מהפנטום אותו החליפו ונולדו לעשות רק דבר אחד, לנצח סופר מיגים בקרב וליירט מפציצים וטילי שיוט. ברור שאי אפשר לבסס את כל הכוח על הכלים היקרים האלה ולהפקיר את יתר תפקידי מערך הקרב, ולכן הוחלט לקנות מעט מהם ולצידם לפתח דגם קטן, זול ופשוט, סוס עבודה עיקרי שיהיה מטוס רב משימתי. המכרז היה חתיכת אתגר, כי משימות אוויר אוויר ואוויר קרקע דורשות יכולות שונות לגמרי מהכלי. למשל, פרויקטים קודמים כמו הפן אבי הטורנדו הניבו 3 גרסאות ולא מטוס רב משימתי אחד. חברת נורטרופ שמעה ושמחה, היא דחפה פיתוח של מטוס כזה מאז ה-50s, ובתחילת ה-60s השיקה את ה-F5 הרב משימתי. מה עשתה? לקחה אותו והגדילה, הוסיפה מנועים חזקים פי 3, וחיפויים רחבים מעל לקונסי האוויר שמשפרים זרימה למנועים כשהאף מעל האופק, וכך נולד ה-YF-17 קוברה, מטוס שהיה תענוג להטסה. כמובן שהיו פשרות, למשל המכשור היה בסיסי כדי להוריד עלויות. במכרז זכה לא הקוברה אלא מטוס אחר, חד מנועי וזריז להפליט, ה-YF-16 של ג'נרל דיינמיקס. חיל האוויר שמח, אבל חיל הים טען שאינו מתאים לו, ועדיף מטוס דו מנועי, ואם אפשר גם חזק וחכם יותר. הממשלה ענתה שלא הולכים לפתח עוד מטוס מאפס, והפתרון יכול לבוא על בסיס הקוברה. אז נורטרופ חברה למקדונלד דאגלס, יחד הגדילו והרחיבו אותו, וכך נולד ה-FA-18 הורנט ב-1978, מטוס שפשוט עושה הכל מעולה, גם אוויר אוויר וגם אוויר קרקע. הרי במקור פותח בלחץ עם המון פשרות, ואתה קיבל יותר כוח, חיישנים, כושר נסיעה, ונשאר מאוד זריז וגמיש. עד כדי כך ששמו המלא כולל גם F של פייטר וגם A של אטק, כדי להמחיש את מגוון יכולותיו. בחיל הים חששו שעם מהירות מרבית של פחות ממך 2, התקשה הורנט לברוח מאויב מהיר, אך ב-1991 התברר שאין סיבה לדאוג ואין סיבה לברוח. במלחמת המפרץ יצא זוג F-18 לתקוף את שדה H-3 בעיראק, ובדרך יורט בידי 2 מיגים. תוך 40 שניות מגילוי מטוסי האויב, ההורנטים שתלו אותם במדבר, וזה כשהם איטיים וכבדים מפצצות. לאחר ההפלות, המשיך הצמד ליעדו, וזה היה יום רע מאוד בבסיס העיראקי. ההורנט הדגים בשטח מה שווה מטוס רב משימתי. עד מהרה, החל להחליף את ה-F-14 היקר, שעם כל עוצמתו, פשוט לא התאים למציאות התקציבית. באמצע ה-90s בחר הצי לשדרג אותו במקום להחליף, והתוצאה שנקראה סופר הורנט הייתה עוד יותר גדולה. היא נבנתה בידי חברת בוינג וקיבלה מנועים חזקים ב-10%, כנפיים מורחבות, עיצוב קונסים שמצמצם מחזרי מקם ומערכות גמישות ומתקדמות שהפכו אותו מרב משימתי לחיל אוויר של מטוס אחד. ביכולתו לצוד כלי שיט, לאסוף מודיעין, לתדלק מטוסים אחרים ולהפעיל ציוד לוחמה אלקטרונית כדי לשבש ולחסל מקמים, לחסום רשתות תקשורת ולייצר מודיעין משידורי אויב. בטבעיות, הסופר הורנט שיגר למוזיאון את כל המטוסים שעשו את כל זה לפניו, ובעצם במשך כ-15 שנה היו על האוניות רק 3 דגמי מטוסים. הוקאי שנושאים מקם לבקרה והתראה, גרייהאונד שמובילים אנשים וציוד, והורנטים, אך ורק הורנטים שעושים את כל השאר. רק ב-2019 הצטרף ה-F-35 וגם הוא רק ישלים את ההורנט ולא יחליף אותו לפחות עד 2030. גדולת ה-F-18 לדורותיו היא בהוכחה שתפיסה רב משימתית עוד משלב התכנון היא העתיד של התעופה הקרבית, וכך יעבדו כל הדגמים הבאים, דבר שייעל משימות ויחסוך המון כסף. כל זה מרשים, אבל ידעתם ש-F-18 הוא גם אליל לרשת בינלאומי בצורה שכבשה גם את הוליווד ואפילו את הלב הישראלי? יש לכך סיבה טובה מאוד שקשורה גם לשטיפות מוח וגם לבעיה הכי חמורה של הצי האמריקאי, אבל זה כבר סיפור לפעם אחרת. טיסה נעימה!